כן. אתם לא מבינים איזה פצע יש לי על הלשון אפילו, בואו אני אראה לכם. אני בן אדם של בית. מה זה אומר להיות בן אדם של בית? אבל אני אוהב להיות בבית. עשיתי לשיר הזה עיבוד פעם, אתם רוצים לשמוע? לא. אוקיי. בן אדם של בית זה אומר שאני ממש ממש אוהב להיות בבית. אני יכולה להישאר בבית ימים שלמים בלי לראות אור יום, מה שכנראה מסביר את הצבע שלי, וגם בלי לראות יותר מדי אנשים. למה? כי יש לי בזק, הכי טוב בבית. סתם לא, אני פשוט רציתי רגע של מסחור, כי כמו שאתם יודעים, לא היה מספיק כאלה בערוץ שלי. והבעיה בזה שאני בן אדם של בית, היא שהאחים שלי הם לא בני אדם של בית. כנראה שההגדרה שלי לבן אדם של בית זה משהו אחר, אבל הכוונה היא שהם מביאים אנשים לבית. ובתור בן אדם שלא ראה אור... ובתור בן אדם שלא ראה אור יום כבר כמה ימים, ולא יודע מה זה בני אדם, אני לא מוכנה לזה מבחינת המראה שלי כשזה מגיע. אני בסך הכל רוצה לשתות מים, לאכול משהו. אני לא יודעת שברגע שאני ארד למטה יבהה בי מישהו זר, כאילו אני חייזר. יואו, זה היה חרוז. ובגלל שאני בן אדם נורא עצלן, אין סיכוי שאני אחליף בגדים בשביל השנייה הזו שאני רוצה לרדת לקחת משהו מלמטה. אז יש לי שתי אופציות. או לרדת ולקחת את מה שאני רוצה ולהיראות כמו ארנב שיצא מהמאורה שלו, או לעשות את זה. הם הלכו כבר. אני צריכה מים. הם הלכו? מה ה-Fierce World Problems? זה קשה להגיד את זה. מה ה-Fierce World Problems שלכם בתור אנשים של בית, אם אתם כאלה? אז בקיצור, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אנדר, תעשו סבת תעשו לייקים, אהבתם את הסרטון הזה ואנחנו ניפגש. מבעד למראה, יאללה ביי.